ספר חדש יצא לאור, לאן נעלם פוליס גיאורגיו, את הספר כתבה עמלה עינת, שלום לך. שלום רב. זה ספר בהוצאה גלילית, ובעצם זה ספר מיוחד, כי זה לא ספר רגיל, זה ספר שמתחכה אחרי ספרים אחרים שהוצאת, אחרי גיבורים אחרים, שבעצם מין חידה בלשית או ספר עיתונאי, איך את תגדירי את זה? אני חושבת שהצירוף של שני הדברים, הייתה לי חידה בלשית בהחלט, אבל החידה בלשית הייתה בשלב שני, כשרציתי להתקרב שוב אל הגיבורים, למצוא אותם בכלל. הרי לא היו לי שמות, היו לי שמות בדויים, והיה לי פער של שנים בין הגירוי הריאלי, האותנטי, שבגללו נכתב סיפור, ובין ההווה שבו פתאום סקרן אותי מה שאתה קורא קסם. פתאום הגיע איזה קסם שהוא נבע שוב מהמציאות. זה נבע בפעם הראשונה ממפגש עם אחד הגיבורים, אחד הבנים של גיבורי הסיפור, של סיפור אהבה קפריסאי, שבא מלא התרגשות ואמר לי שהוא חיפש חומר על אבא שלו, לא מצא כלום. עד שהוא מצא את הספר הזה, ופתאום הוא חשב שאני הכרתי את אבא שלו יותר טוב ממנו. אז צריך להבין שפגשתי את אבא שלו פעם אחת, בזמן שרדפתי אחרי הסיפור שלו. ואז הוא שאל אותי, איך הגעתי לזה? הוא אמר, את היית בקפריסין? אמרתי, לא. אז איך הגעת לזה? וסיפרתי לו את הסיפור. הוא אמר, את יודעת מה? אני חושב שהסיפור האמיתי לא פחות מעניין מהסיפור הכתוב, ופתאום זה כבש אותי כמו קסם. הסיפורים האמיתיים שחזרו אליי אמיתיים, so called אמיתיים, אני לא יודעת מה אמיתי ומה דמיון, אבל הגירוי האמיתי. ואז התחיל החלק הבלשי, התחלתי לרדוף אחרי הדמויות. ילד שאבא שלו היה בבית סוהר כשהוא היה בן 13, והיום הוא בן 30, ואני לא ידעתי מה שמו האמיתי, לא ידעתי איפה הוא גר היום, והתחיל חיפוש בלשי אחרי הגיבורים. ואז היו המפגשים, המפגשים היו מרגשים בצורה באמת יוצאת דופן. פתאום קלטתי מה העובדה שכותבים על מישהו, או כאילו על מישהו, סיפור עושה לו. לאורך שנים, וזה היה מאוד מרגש, מאוד מרגש. מה מניע אותך לעשות כזה דבר? כי בדרך כלל אומרים סופרים או סופרות, אני כותבת ושלום, זהו, זה כבר לא שלי, יצא לעולם, הילד חופשי, ואת כן הולכת וחוזרת אל הילד. אז ראשית, אתה צודק, אבל ראשית חזרתי שוב מתוך איזה קסם סקרני שנפל עליי, אבל מה שקרה לי תוך כדי, זה לא רק המפגש עם האנשים והסקרנות העמוקה מאוד לדעת מה קרה להם, אלא פתאום פגשתי את עצמי בתוכם, את הקשר, את התשובה לשאלה ששאלו אותי בני נוער בעיקר, בכל מיני מפגשים ספרותיים, למה כתב דווקא על זה? אף פעם לא ידעתי מה לענות, המצאתי תשובות, ופתאום ידעתי ידיעה עמוקה שאני נמצאת בכל אחד מהם, וזאת הייתה חוויה נוספת, יוצאת דופן שקרתה לי עכשיו. עם הספר הזה, אתה יודע, יש לי שלושה בנים חכמים, ושניים מהם, אחרי שהם קראו את הספר עכשיו, אמרו, יש לנו דבר אחד נורא עצור, זה נראה לנו כאילו סיום מבחינתך. אז זה לא סיום, אבל זה פתאום מודעות לאיזה אמת פנימית, שהיא אוטוביוגרפית בעצם, ולא ידעתי אותה. גיליתי אותה דרך הגיבורים של הסיפורים. וואו, סיפור מעניין. בואי תספרי קצת על עצמך, מי את? נולדתי בכפר סבא. אבא שלי עבד בפרדס, בלילות, לא היה שום דבר דרמטי, חוץ מהעובדה שמגיל שנתיים הייתי ילדה אסתמטית, ודאגו לי מאוד. ולא יכלו לעזור לי, והתקפות החנק זה אחת מהחוויות שאני
זוכרת חזק מאוד מכל ילדותי. אני זוכרת גם הרבה פריחה, אבא שלי אהב נורא עצים, וכל החצר עם הצריף העלוב, באמת עלוב, עם שירותים ומקלחת בחצר, כל הצריף הזה היה מוקף עצים, כל הסוגים, כל פעם שהוא היה מביא איזה שתיל חדש, הוא היה מאושר. ושם צמחתי. אחר כך עברנו לחולון, והיינו בזמן מלחמת השחרור, אני הייתי קטנה עוד בחולון. אני חושבת שמהיום שאני זוכרת עצמי, לומדת לקרוא ולכתוב, כתבתי. אף פעם לא ידעתי שיצא מזה משהו, לא חשבתי שאני אפרסם משהו, אבל תמיד כתבתי, ואני חושבת שלאימי היה החלק הזה בחיי, ובחיי היה נורא חשוב. היא מאוד אהבה שאני, את העובדה שאני כותבת, אני לא זוכרת אפילו מה כתבתי, אבל שטויות, אבל כתבתי. ובגיל הרבה יותר מאוחר, אני חושבת בגיל 12, 13, כל המורים שלי אמרו, היא תהיה סופרת, היא תהיה סופרת, ואני כל כך נבהלתי מהמילה הזו, סופרת, שהפסקתי להראות מה אני כותבת. עד שהילדים שלי הגיעו לכיתה א', ופתאום אז זה התפרץ ולא יכולתי יותר לעצור את זה. ואני באמת חושבת שהספר הזה, אחת הנקודות הרגשות, אני כתבתי אותו בהתרגשות אדירה, ממש בהתרגשות אדירה, ואחת הנקודות היא שאני באמת, פתאום הגעתי למסקנה שאלה חיי האמיתיים. מה שכתוב שם, אלה חוויות חיי האמיתיות, לא הגיל, לא העובדה שעבדתי במה שעבדתי, בכלל למדתי בכיוון לגמרי אחר, למדתי פסיכולוגיה חינוכית, עבדתי שנים, אני נחשבת לאיזה מומחה, לא יודעת מה גורוי, לבעיות קשב וריכוז ובעיות של ליקויי למידה, זה לא זה, זה היה כאילו הספתח למקום הנכון, והמקום הנכון זה הסיפורים, זאת הכתיבה. וזה גיליתי בספר הזה. פתאום, לאחר כל כך הרבה שנים, את מגלה את האמת על עצמך. אני לא יודעת מה זאת אמת, אבל זה בהחלט, בהחלט חלק מהאמת, ואולי החלק החשוב. החלק החשוב שכל ההתייחסות שלי לאנשים, לילדים, לסיפורים, למה שנגע לליבי, אלה החיים. ומה שקיבלתי בחזרה, שאתה יודע, ישנו שם סיפור למשל על בן, ילד שקוראים לו אדם, שהיום הוא גם כן בחור בן 30 ואב, והוא זה שפיתה אותי לכתוב על, על השואה, על הקבוצה של הילדים שניצלה באושוויץ. הוא היה יליד הארץ, ואבא שלו היה שורד אושוויץ, והיה איש קשה מאוד, שיקור, מתנקר, איש שלא התגבר על הטראומה של השואה. והילד סבל מאוד, ועכשיו הוא אומר לי, לפני שנה וחצי, כשהוא קורא את הסיפור הזה, הוא אומר לי, וזה כתוב בסיפור, את יודעת, היום אני מבין שאבא שלי אהב אותי, שהוא מאוד אהב אותי. זה אחד מהרגעים הכי מרגשים שהיו לי. ופתאום חשבתי על אבא שלי, כמה הוא אהב אותי. ואיך אני עד היום נושאת את זכרו בעומק ליבי, והוא יצבע הרבה דברים בחיי. זאת אומרת, הכל התחבר למין מסה רגשית כזאת שלהם, שלי, של החיים. כן, זה מה שקרה לי בספר הזה. מי זה פוליס גיאורגיו? מי זה פוליס? פוליס זה סיפור נפלא וקשה. תראה, חלק מהדברים, אני מוכל לומר, אחרי שקראתי את הספר, בפעם השביעית אמרתי לעצמי, בעצם זה ספר פוליטי גם. אז זה אחד מהסיפורים הפוליטיים, בוא נגיד, פוליטיים בלי מרכאות, לא במובן של מפלגות. הספר הזה נכתב אחרי שמפקד המחנות המעפילים בקפריסין ביקש ממני לכתוב אותו בגלל פוליס. הוא סיפר לי סיפור על נער בן 16 במשפחה קפריסאית יוונית,
שהוא ושני אחיו עזרו למעפילים, הבריחו נשק למפקדים של המחנה, שהתחזו לרופאים והתחזו למורים, וניסו לאמן את החבר'ה הצעירים, כי ידעו שיצטרכו, יזדקקו לעזרתם, כשתפרוץ המלחמה שתפרוץ. והנער הזה נתפס, נתפס על ידי הבריטים ונידון בגיל 16 למאסר עולם. אבל החברים שלו, שהיו חברי התנועה הקומוניסטית, הצעירי הקומוניסטים בקפריסין, הבריחו אותו. ואז בתיאום עם שייקה ברוד, זיכרונו לברכה, שהיה מפקד המחנה, יחביאו אותו במחנה. ואחרי שהבריטים חשדו שהוא מוקבר במחנה, הבריחו אותו לארץ, הוא הגיע לקיבוץ מזרע. היום אני אומרת את השם של הקיבוץ שנים. היה לי לא נעים להגיד את השם של הקיבוץ. הוא הגיע לקיבוץ מזרע, התארה שם, עבד שם, מאוד אהבו אותו. לא ידעו שהוא לא יהודי, כי הוא בא מקפריסין. והוא התגייס לצבא, התגייס. לחם במלחמת השחרור, בינתיים שחררו את המחנה, חברה שהייתה לו שם מניצולות השואה הגיעה, הם התחתנו ונולדה להם תינוקת, ואז הסתבר בקיבוץ שהוא, לא רק שהוא לא יהודי, אלא שהוא היה קומוניסט באבונותינו, בנוער הקומוניסטי, וגירשו אותו מהקיבוץ. 12 שנים הוא הסתובב בארץ ממקום למקום, נולדו לו עוד שני ילדים, ובכל מקום אהבו אותו מאוד בהתחלה, וברגע שנודע בו לא נשכח את התקופה, מה היה קומוניזם, אז היו קומוניסטים, גירשו אותו. ואז אחרי 12 שנה הוא רק גילה לילדים, זאת אמת, גילה לילדים שהוא לא יהודי, שיש לו הורים בקפריסין, יש להם סבא וסבתא, והם חזרו לקפריסין, נעלמו וחזרו לקפריסין. ושייקה שכח אותו, ורק אחרי כמה שנים טובות, שהם רצו לעשות איזה אזכור גדול לכל המחנות בקפריסין, שהרגישו מקופחים כל מי שהיה שם, כי לא לחמו ממש במלחמה, הוא התחיל לחפש אותו. וכדי לקצר באופן מאוד דרמטי, אחרי חיפוש ארוך, הוא מצא אותו, הוא נסע לשם עם הסגן שלו, שהכינוי שלו היה צ'אק, ולילה לפני שהם באו, כמובן צלצל אליו, לילה לפני שהם באו, ישב על המרפסת וחיכה להם, וקיבל דום לב ומת. ואמר לי, שייקה, את חייבת לספר את הסיפור הזה, כי אף אחד לא יודע מה הוא עשה בשבילנו, ואף אחד לא יודע מה אנחנו החזרנו. ואני התחלתי לכתוב את הסיפור, ואז שייקה לקח אותי לקפריסין, והפגיש אותי עם האלמנה שלו, ועם הילדים, שלא יכלו לשכוח את העוול שעשו לאבא שלהם. הבת, בת הגדולה שהייתה בת 12 כשהם עזבו, היא רופאת ילדים. השנייה היא עיתונאית והבן הוא טייס. הוא טייס בחברת התעופה הקפריסאית, והוא אמר לי שהוא מגיע ארצה, אם הוא צריך ללון פה, הוא לן במלון של שדה התעופה. הוא לא יכול לראות את הארץ הזאת. אני רק הוספתי שם סיפור. האח של פוליס, שעבד יחד איתו אחרי יותר בוגר נשאר בחיים. אח אחד מת מזקנה, פוליס מת משברון לב, והאח הזה נותר בחיים. ונסענו לבקר אותו. הוא אמר לי, תקשיבי, אני יודע שאת לא שלך של מדינת ישראל, אבל יש לי בקשה אלייך. הבקשה היא שיש לי איזה סוג של מחלה ברגליים, שפה אין תרופה, ואני ראיתי באינטרנט שבהדסה בירושלים יש תרופה. תבקשי שיעזרו לי, אני לא, אין לי אלפים לשלם על אשפוז, אני לא יכול. ומיד כשחזרתי ארצה, כתב, אין שר שלא כתבתי. שר הבריאות, שר הפנים, שר החוץ, שר התיירות. סיפרתי את הסיפור מחדש, אף אחד לא ענה לי. זה סיפור פוליטי אחד. הסיפור השני, שהצלחתי לפתות את אלמנתו לבוא ארצה. ונסענו למזרע. ובמזרע אף אחד לא זכר את הסיפור הזה. ולא היו אף רשומות. בכל הרשימות של חברי הקיבוץ, הם לא היו. עד שאישה אחת מאוד מבוגרת אמרה, כן, אני זוכרת. היא לקחה אותנו
אליה לחדר, ותוך כדי הכנת הקפה שהיא הבטיחה, היא נכנסה לסלון, עמדה מול רות האלמנה, ואמרה לה, את יודעת, במחשבה שנייה, לו זה היה קורה היום שהיה נודע לי שהיה קומוניסט, גם היום הייתי בעד לגרש אתכם. ורות קפצה מהקורסה וברחה, ולא רצתה לחזור עונה יותר. היא התקשרה אליי כל שנה, ביום, בראש השנה, ערב ראש השנה, בפסח, ידעה כל דבר שקורה פה, בודדה לגמרי. עכשיו נסעתי לחפש אותם, כשכתבתי את הספר. מצאתי אותם דרך המפלגה הקומוניסטית, שאחת מהבנות שייכת אליה, דרך המפלגה הקומוניסטית בנצרת. ובאתי לשם, ולא מצאתי אותה כי היא נפטרה חודשיים קודם. והייתה לי שיחה עם הבנות, שמצוטטת כלשונה כמעט בספר. אחת אומרת שיוקנעם זה המקום הכי יפה בעולם בשבילה. והשנייה אומרת שהיא לא תשכח לעולם מה שעשו לאבא שלה, ואיך אנחנו היום מתייחסים לזרים בכלל. אז זה פוליס. המילה, זה סיפור של ארץ ישראל? תראה, יש שם כמה וכמה סיפורים. ישנה סיפור על הפרשה, שהוא סיפור קורע לב, שגם שם אנחנו יודעים היום כמה קשה היה לשכנע את דיין, לשחרר אותם, וכמה אחר כך שכבר שחררו אותם, איך הביאו אותם בסתר, איך עד היום הם כואבים, כשהם באו ארצה הם נשקו את אדמת הארץ על פי ידותם, והם נשקו את הדגל, יחד עם זה עד היום הם כואבים את ההזנחה, את העובדה שאף אחד לא מלמד עליהם כלום, שאף אחד לא זוכר אותם. היום שמרסל כבר איננה, רובם כבר אינם, אבל רוברט דסה עוד חי, ויוסף מרזוק, אחיו של מרזוק, זכרונו לברכה, חי עדיין, אף אחד לא זוכר אותם. ואתה יודע, כשיצא הספר, היה ערב השקה, בגלילות במרכז המודיעין, והיו שם כל גדולי האומה מהתחום הזה לדורותיהם, והביאו, אני לא יודעת רעיון של מי זה היה, אבל הביאו שתי כיתות תיכוניות מתל אביב שישמעו ויראו את ההיסטוריה של ארץ ישראל, ואחד הילדים באמצע אחד הנאומים של גדולי אומתנו התפרץ בצעקה, אנחנו בכיתה י' עכשיו, בשנה הבאה אנחנו מתגייסים. אם לנו יקרה דבר כזה, תזניחו גם אותנו. עד עכשיו נעשה לי קר כשאני זוכרת את הצעקה שלי. אז עשינו הרבה דברים יפים, ועשינו הרבה דברים לא כל כך יפים. בטעות, בהתרשלות. כן. יש הרבה סיפורים... במדינתנו הקטנה, אנחנו מאוד אוהבים לאהוב אותה, אבל לא אוהבים להיזכר בסיפורים הקשים, כמו שאת סיפרת, אותו פוליס, גיבורי הפרשה, ילדי תימן, יש כל כך הרבה דברים שבעצם אנחנו חטאנו. הסיפורים האלה, כמו הסיפור על פוליס, עברתי עשרות בתי ספר, תיכוניים, חטיבות ביניים, הילדים התרגשו בצורה לא רגילה. הסיפור על סטפה, בכמה בתי ספר בנו אחר כך מערכות שלמות, ויזואליות, על סטפה, פתאום חגגו ליום הולדת. זאת אומרת, אני לא יודעת לכמה אנשים הסיפורים האלה מגיעים, אבל בחלק מהם הם נוגעים, ואתה יודע מה, אם נגעו במישהו, עשיתי משהו. המילה עינת, תכתבי עוד ועוד ועוד ועוד, זה כל כך חשוב, לאן נעלם פוליס, גיאורגיו, הסיפורים שמאחורי הסיפורים, בהוצאת, הוצאה גלילית, שיהיה בהצלחה. תודה, תודה.